שיכולתי לבוא לקחת אותך מהשדה. אמא הזמינה לי כבר מונית וסגרה לי פה חדר בבית מלון במרינה. חבל שתבזבזי את כל הכסף שלכם על חדר במלון. יש לנו את החדר אצלנו שהוא שמור כך. יש לי חדר? כן, אבא שמר אותו למקרה שתבואי לבקר. דרך אגב, אני הזמנתי לך נס עם חלב. אני אלרגית לחלב. מה? ממתי? מגיל 5 בערך? טוב. טוב, מתי מגיע עורך דין? אני ממש עייפה מהטיסה. הוא אמור להיות כאן כל רגע. אני הזמנתי אותו ל8. למה לא באת איתנו? היית קטנה, יש דברים שלא ראית. אבא שמאמר על כל הכספים שלנו, מה יש לראות מעבר? תראה אותך, איש עסקים מן השורה עכשיו. כסף זה כל העניין. כל כך קדושה, את הרי באת לקבל רק נתח מהכסף שלך, לא? זה כל מה שמעניין אותך. אל תפיל עליי את החרא שהוא הכיל אותך כל השנים האלה. באת בשביל לקבל את הכסף, לא? לא הרי באת בשביל לבקר את אח שלך אחרי 12 שנים. לא בשביל לראות את הקבר של אבא שלך. אל תטיף לי מוסר, אני כבר לא ילדה בת 6. מה שמגיע לך מגיע לי באותה מידה. כן? 50% מהנכסים לא מגיע לך רבע מזה. אני ואבא עבדנו כל החיים בשביל זה. אני ואמא נלחמנו כל החיים בשביל לשרוד. אהלן חברים. טוב, אני אעשה את זה נורא קצר, אני פשוט ממש מהר. אז ככה, אביכם, ליאוניד גודלין, תעודת זהות 3109-16640, משאיר את כל נכסיו